מדי לילה במלונות קורה בדיוק אותו הדבר. האורחים שואלים שאלות, מתקשרים לקבלה, מבקשים עזרה, וצוות המלון מנסה לתמרן בין עשרות משימות במקביל. בדיוק בנקודה הזו, פורטייה AI נכנס לתמונה ולוקח על עצמו את התקשורת השגרתית עם האורחים, כדי שהצוות שלכם יוכל להתמקד באירוח אמיתי מכל הלב. מיד לאחר ביצוע ההזמנה, העורך מקבל הודעה אישית בוואטסאפ. השירות עונה באופן אוטומטי על שאלות נפוצות, שולח מידע שימושי על המלון, והמלצות על העיר, מסעדות, ספא וסיורים. עוד לפני ההגעה, פורטייה AI מסייע לאסוף את הנתונים הדרושים לצ'ק-אין, ומכין מראש את תהליך הקליטה במלון. במהלך השהות, השירות זמין 24 שעות ביממה. לברר מהי סיסמת הווי-פיי, להזמין שירות, לקרוא למשק בית, או לדווח על תקלה בחדר. הכל אפשרי באמצעות הודעה אחת פשוטה. האורח מקבל מענה מיידי, והאיש הצוות הרלוונטי רואה את המשימה במערכת באותו הרגע. לאחר הצ'ק-אאוט, פורטייה AI עוזר לנהל את המוניטין של המלון. אורחים מרוצים מוזמנים להשאיר חוות דעת, וההנהלה מקבלת משוב עוד לפני שתגובות שליליות מספיקות לעלות לרשת. בנוסף, השירות מסייע להחזיר אורחים לביקורים חוזרים באמצעות הצעות מותאמות אישית ותקשורת ישירה. ללא עמלות של פלטפורמות, הזמנות אגרגטורים. כתוצאה מכך, המלון נהנה מהפחתת העומס על הצוות, שירות מהיר יותר לאורחים, רמת אירוח גבוהה יותר ועלייה בהזמנות חוזרות. פורטייה AI מטפל באופן אוטומטי בעד 80 מהפניות השגרתיות. פורטייה AI הוא לא סתם צ'טבוט. פורטייה AI זהו עוזר דיגיטלי למלון, שעוזר לשפר את השירות, לחסוך בזמן של העובדים ולהגדיל את הרווחים. האורחים שלכם מרגישים שעוטפים אותם בדאגה. הצוות שלכם עובד ביעילות רבה יותר. והמלון שלכם עולה לדרגה הבאה של שירות.